ברוכים הבאים לדופלקס גן ייחודי בשכונת סירקין, השכונה הכי מבוקשת בכפר סבא, שכונה שמוקפת בצמודי קרקע, שטח של 200 מטר פלוס 70 מטר גינה, 3 חניות מקורות פלוס מחסן של 7 מטר. בואו ניכנס לדירה. בקומה הראשונה יש לנו את הממ"ד, ממ"ד גדול עם חלון כמובן, שירותי אורחים, חלל פנים מאוד גדול. יש לנו את הסלון פה עם הפינת אוכל שיכולה להכיל 20-25 איש, עם מטבח חדש ומשודרג, ואי מאוד גדול עם הרבה תאי אחסון, וכולל 6 מקומות ישיבה. ויש לנו יציאה לגינה מהסלון, גינה מאוד גדולה ומרווחת עם הרבה עצי פרי, חלק עם דשא סינתטי וחלק מרוצף, עם מחסן מאוד גדול ופרקטי לאחסון. ובחלק העליון של הדופלקס שלנו יש לנו 3 חדרי שינה, חדר שינה אחד שהוא סטנדרטי ועוד 2 חדרי שינה שהם יחידות הורים בעצם. כל חדר מכיל מקלחת ושירותים, ובחדר השלישי בעצם זה יחידת הורים גדולה ומפנקת של מקלחת, שירותים וחדר ארונות מאוד גדול. רוצים להגיע להתרשם? דברו איתי.